בדקתי אתמול את ענבי הברברה, סחטתי אותם ויש לי פה מיץ מענבי ברברה, הענבים עדיין לא מוכנים לבציר, אבל זה מיץ מאוד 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 מתוק מצד אחד ומאוד מאוד חומצי מצד שני. אז החלטתי להשתמש בו כדי להכין כבש. אני אשתמש דבר ראשון בקצת שמן זית ואני אכניס בפנים זן גבילטרי שהרגע קילפתי. אני שם בפנים ירך אחורית של כבש, מזל שיש לי קורם שגם מגדל כבשים ולא רק ענבים, אז אני מרוויח מכל הכיוונים, קודם על הצד השומני למטה. יש גם פה חתיכה של עמוד השדרה עם גול יפה של בשר ועוד נתח כזה, ואני מטגן קצת משני הכיוונים לכמה דקות. החלטתי להשתמש דווקא במיץ של הברברה בגלל שהמיץ הזה מצד אחד הוא מתוק, אבל מה שהכי חשוב שהוא נורא נורא חומצי. נתתי למיץ הזה לשבת יום ולשקוע במקרר, אז אני מכניס רק מיץ שהוא מאוד מאוד צלול. אני חושב שהחמיצות תלך בצורה מושלמת עם הבשר של הכבש, כמובן גם תפוחי אדמה ושני חצאי בצלים. אני נותן לבשר להתבשל במיץ של הברברה לאיזה שעה, ואחרי זה אני מכניס לתנור לפחות לעוד איזה שעתיים, ואחרי שעתיים בתנור.